עם השירותים לזול, צובע אקליפטוסים בסיס, מסכן גדול. יום שישי בבוקר הוא מחליט לברוח לכיוון אבולעפיה, לטעום את הבייגל ההדדי שלו. אומר לעזאזל עם הרס"ר, לעזאזל עם העבודה, אני בורח. אבל הוא לא מספיק לפסוע 2 צעדים, והוא שומע קול רועם קורא לו, חייל, בוא הנה. רס"ר הבסיס, אבו נבוט השני, האיום והנורא, תופס אותו על חם. אתה מוכן לגלם אותו? אתה מסתכלתי עכשיו, סתם. וואלה, רגע, תגיע. אתה בושבוש ככה. טכנולוגיה פה מדהימה. רק שנייה עכשיו. אם אני יודע... בדיוק, היית מסתובב. סטפן גם נורא מגרד, אני חייב... אבל זה תופעה. יוטיוב? בטח סולף. הייתם לא רציתי להיות לבד ביוטיוב, וזה ה... סתם מגרד, אני אשחרר אותך מזה. נעלה אופניים. בסדר? הוא נראה מפחיד, תודו. לא אימא'לה. לא מתוח, כן, אדוני הרס"ר, אם אתה סולח לי שרציתי לברוח מעבודתי וכל העבודה שלי כטורקי? לא סולח. תראו את מבט נוראי. קשוח, הרס"ר מטיל על הבדוק הפושפוש עונש חינוכי, אני אעזור לו. נותן לו זלי, אומר לו תערבב בזים מים וקמח. מה יוצא ממים וקמח? דבק. דבק. רס"ר, הנה הדבק, מה לעשות עם הדבק? הכרזות בידך. הכרזות בידי? בכל מצבי תל אביב. זה עושה טקסטים נהדר. המפקד? זה הזיג. פנטומים הבדוק הפספוש רץ, מדביק שעה. מדביק כרזות בכל רחבי העיר. פעם היו עושים ככה מהשעה. היום כבר זה... הבדוק הפספוש מדביק כרזות בכל רחבי העיר. אני אספר ליהודים מה כתוב בכרזות האלה. ספר לה. שימו לב, זה מיועד אליכם. באותיות של קידוש לבנה היה כתוב בכרזות האלה. זה לא נעים, אני יודע, אבל אין מה לעשות. צו גירוש לכל תושבי תל אביב יפו. אין מה לעשות, הם מפריעים לנו לעשות את עבודתנו. ובחורף הקר של 1917, לפני פסח, מעמיסים פה את כולם ומגרשים. גברים, נשים וטף, שלושים, אמזלגים, רוקחים, גוטמנים, כולם מגורשים. מחנות פליטים אגב באזור כפר סבא היו. והטורקים פה, מהומה גדולה, הם היו צבא מתפורר, מכוונים את הרובים שלהם לכיוון הים, אבל האלנבי מגיע מכיוון המדבר דווקא. ששמע על זה אולי, עובדת פרשים אוסטרלית, הגנרל אלנבי, הולכו על גמל ועל סוסים, כולם מגיעים, כובשים בסערה את ארץ ישראל. כמעט זה לא קרב, יש כמה קרבות. הגנרל היל מגיע לתל אביב, ואנחנו הטורקים מבינים שהגיע הזמן. בדיוק, נמאס זה. איפה אתה גר, אדוני הרס"ר? בטורקיה? איסטנבול? תרפום. מה זה? תרפום? אני יכול לקחת את זה גם איתי? הטורקים לפני שהם עוזבים פה, ונכם את הרבזון ולשוק השתכלל נתניה, לא? לפני שהם עוזבים הם שמים לב שכל החיילים הפשוטים, שמים לב שהבתים פה ריקים מתושבים, הם שמים לב שאין כל כך פה שיטור מקומי, ומה שהטורקים עושים, נכנסים פה לבתים ובוזזים מכל הבא ליד. אז המסר שלי הוא כדלקמן. חברים, פעם הבאה שאתם עושים לטורקיה, זה נופש, רזים, מגבות, בעניינים, מה שאתם עושים זה מחזירים ציוד. זה בסדר, הכל שלנו. לא חייבים לעשות את זה, סתם נושא למחשבה קטנטן. כאן תמו 400 שנות שלטון עות'מאני, טורקי בארץ ישראל. השיעור הזה לעת עתה תם, אני מאוד מודה לכם על ההקשבה קודם כל, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. מה? תשקיר עדרים. תשקיר עדרים ותודה רבה.
תודה רבה לך. עשיתי בחירה נכונה. עשיתי בחירה נכונה. תודה רבה לרס"ר שלנו, רוקי, אני מאוד מודה לכם על ההקשבה. התוכניות שלנו כדלקמן, או שאנחנו הולכים פה לבית קפה המוטו, וזה מאוד נחמד, קשה כמובן. כמובן. ורציתי את הזורם, מה? והטורקית. בדיוק, העות'מאנית. ויש פה גם רחוב שבת, זה רחוב מאוד מאוד נחמד לטייל בו, ואם אתם פונים הנה, יש את הצבאי על הזה. זה הביצי נווה ציצי. ביצי תימני. כשר כמובן. והחניה אגב היא למטה. למטה לאן? החניה פה, אם אתם יודעים בשבת, עד הסוף ימינה, רחוב אחווה. קרוב מאוד, הכל קרוב. יש לי פה כזה, רגע, מפה כזאת של נווה צדק. לנו יש. יש לכם את זה? לא, יש לנו.